let it bang bang. ואנחנו נמשיך לאורח הבא שלנו. אוקיי, סגי בן יואב, שהוא סמנכ"ל פיתוח עסקי בעמק חפר, ויציג לנו פרויקט, מודל חדש לרכבים חשמליים שעשו במועצה שלהם. סגי, אתה איתנו? כן, אני איתכם, שומעים אותי, נכון? כן, שומעים ורואים אותך. שלום לכולם, אני ברשותכם אשתף איתכם מצגת ואציג לכם את הדברים. אז אני ככה בכמה דקות קצרות אזכור בפניכם באמת את כל תפיסת העולם שלנו לפריסת רשת טעינה מקומית בעירייה ארצית, וככה ניתן, אני אשתדל לתת כל מיני טיפים כאלה אחרים בכל זאת למי שמעוניין, וגם קצת לשתף כל מה שקשור לנושא של רגולציה וקשיים ויתרונות וחסרונות. אז בכל זאת כמה מילים עלינו, מי זה אנחנו? אנחנו כלכלית עמק חפר, חברה עירונית של המועצה האזורית עמק חפר, חברה בסדר גודל בינוני ומעלה, בפרויקטים בהיקפים היום בביצוע של מעל 800 מיליון שקל. אתם יכולים לראות מגוון תחומים, חלקם די דומים לתאגידים עירוניים אחרים, וחלקם די פרויקטים פורצי דרך וחדשניים. כל זה באמת מאיזושהי תפיסה ש מקודמת פה אצלנו במועצה, לחשוב חדש, לחשוב מחוץ לקופסה, לקדם יוזמות ולהגדיל גם את הכנסות הרשות שלאו דווקא מארנונת עסקים. אז אני לא אמנה את כל הפרויקטים, אבל כן יש איזשהו מעגל ככה, או מעגל קסם אנחנו קוראים לו, שאנחנו די עובדים סביבו. אנחנו מאוד מאמינים בכל מה שקשור לקדם פרויקטים פורצי דרך, מוביל לחשיבה חדשנית, לעסקים, לקהילה, זה איזשהו חיבורים שמתחברים ובאמת מייצרים המון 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 דברים. אחד מהפרויקטים פה, שמחתי לשמוע את קודמי, את איתן פרנס מעלה, חלונים סולאריים, אז הוא הראה תמונות מעולם, אבל פה אפשר לראות תמונות מישראל, אז אנחנו הגורם הראשון בישראל שבעצם מקים חניונים סולאריים ופעילים, מייצרים חשמל בהיקפים מאוד מאוד גדולים. בעצם מה שלקחנו פשוט את החניונים הגדולים שיש לנו בפארק התעשיות, והקמנו מערכות סולריות על גביהם, פרויקטים מעניינים, אז לא צריך לנסוע לחול, אפשר לבוא לראות פה ונשמח לארח, ומי שרוצה לבוא ללמוד מהפרויקטים האלה מוזמן בכיף. ולמה אני מראה את זה? בעצם אני מראה את זה כי דרך הפרויקט של החניונים הסולריים הגענו בכלל לפרויקט של עמדות טעינה לרכבים חשמליים. ציינו פה קצת רגולציה, חברת חשמל, קשיים, שנאים, אז את כל אלה חווינו הלכה למעשה אישית היינו בין 3-4 שימועים ביחד עם משרד האנרגיה, רשות החשמל וחברת חשמל בדיוק בדברים האלה. וכדי לנסות באמת לאפשר את החניונים הסולריים, קידמנו את עמדות הטעינה, ותוך כדי... אם אתה רוצה לבוא להתקדם. ותוך כדי הפרויקט, בעצם באנו וגילינו באמת עד כמה זה פרויקט שיכול להיות מעניין. הלכנו והתקשרנו עם חברת אפקון, חברה בין הגדולות במשק, בכל מה שקשור לנושא של עמדות טעינה לרכבים חשמליים. במכרז פומבי, היינו באמת הרשות הראשונה, בכלל הגוף הראשון שעשה מכרז פומבי, להתקשרות עם חברה, להצבה, להפעלה ולהתקנה של עמדות טעינה. היה מאוד חוסר מידע בשוק, אני מדבר איתכם שנתיים אחורה, רק לסבר לכם את מונחי הזמן, היה המון חוסר מידע בשוק, המון חוסר ודאות, בטח יועצים לא היו, והמון שינוי במחירים, ולמרות זאת החלטנו שאנחנו נכנסים לפרויקט הזה ומתחילים לעשות. תוך כדי באמת ככה כבר למדנו את הנתונים קצת יותר לעומק, ככה העלו את זה פה, אבל שצללנו לנתונים של עמדות הטעינה, אז ראינו שיש גם פוטנציאל עסקי. בסופו של דבר אנחנו גם תאגיד עירוני שבא לביתים כלכליים, מסחריים, ואנחנו גם כל פרויקט שאנחנו עושים חייב להיות בצידו גם הכנסה מן הסתם, וראינו שיש פה איזשהו בשר, התחלנו ללמוד את זה קצת יותר לעומק, התחלנו לפשט ממש, לנתח את העמדות ואת האופי הטעינה, ועשינו פיילוטים, והזזנו מיקומים של עמדות, והתנהגו צרכנים. בסוף גם פיתחנו איזשהו מודל כלכלי, כזה או אחר שמראה התכנות כלכלית, בפרק זמן יחסית מהיר, שאנחנו מעריכים שתוך 3-4 שנים, כבר פחות, אפשר להגיד, בעצם יהפך למונחים כלכליים. כמובן, זה תלוי בהיקף, בסופו של דבר, במסה קריטית
של רכבים שיכנסו לארץ, ושמחנו לשמוע באמת פה את לובינסקי, שמתארים על רכבים שנכנסים, ושמענו על עוד רכבים עממיים, והתחלנו בפריסה, התחלנו בפריסה של רשת, ציינו פה בתחילת הדרך מעל 200 עמדות AC, אז נראה לי זה קצת מספר נמוך, אבל בכל אופן זה משמח אותנו, כי זה אומר שבערך 20% מהעמדות פרוסות בעמק חפר. רק לסבר לכם את האוזן, אנחנו בפריסה של מעל, של כמעט 60 עמדות, בהירות, איטיות, אז נראה לי ככה מספרים אולי קצת נמוכים, אבל אם לא, אז זה משמח אותנו. בכל אופן, התחלנו באמת בפריסה, בתוך ראייה אסטרטגית, לא סתם לפרוס, אלא במיקומים מרכזיים, בכאלה באמת, בקרבה של מרכזים קהילתיים, מרכזים מסחריים, נגישות לכבישים ארציים. בעצם אנחנו הרשות היחידה בארץ שהכבישים 2, 4 ו-6 חוצים אותה, צפון דרום, ולכן גם אסטרטגית התארנו מיקומים בקרבת הכבישים האלה, ויצרנו בעצם סוג של תחנות דלק. זה הרשת שלנו, היא לא מעודכנת כל כך, אבל כי לא הכל מופיע עדיין במערכת, אבל אפשר לראות איזושהי פריסה שמתארת את המרחב. ומה שהיה חשוב, בעצם אחד הדגשים החשובים לי להיום, זה שראינו שבעצם אנחנו חלק, אנחנו יכולים להיות חלק מאיזושהי רשת ארצית. בעצם באנו וקיבלנו החלטה באמת לקחת את הפרויקט הזה צעד אחד קדימה, ובעצם לראות ביחד עם חברת אפקון איך אנחנו גם נהנים מהפירות האלה של רשת ארצית. זה יכול להיות קמפיינים פרסומים של חברות רכבים כאלו אחרות שרוצות לתת הטבות לרוכשי רכבים, זה יכול להיות קמפיינים פרסומיים על גבי עמדות ועוד הרבה הרבה דברים. ובעצם התחברנו לרשת הזאת ובצורה כזו או אחרת, ואנחנו נמצאים, אם זה באפליקציה, אם זה בכל הקמפיינים שנמצאים, ולוקחים איזה חלק. אתם יכולים לראות בעצם את שאנחנו נמצאים חלק ממאגר לקוחות מאוד מאוד גדול, וזה מהווה איזשהו יתרון יחסי שאנחנו רואים אותו. ומה השלב הבא שלנו? זה כן תמונה מחול, מהולנד במקרה הזה, בעצם שתחנות תדלוק גם סולריות וגם תחנות תדלוק חשמליות. זה בעצם השאיפה שלנו, לאן שאנחנו כרגע מכוונים, ממש לייצר תחנות תדלוק לא במחיר של מיליונים כמו תחנות התדלוק הקיימות היום, אלא במחירים יחסית של מאות אלפי שקלים בודדים. אפשר להקים תחנת דלק חשמלית עם איזה ונדינג משין קטן לקנות קפה, עם איזה חדר המתנה עם אינטרנט אלחוטי שאפשר בינתיים לגלוש, וכאן וכרגע לזה אנחנו מכוונים ופועלים כדי לממש את זה. זהו, זה היה בקצרה, ואם יש שאלות אז נשמח. אוקיי, תודה רבה, סגי, ותודה רבה לכל הצופים. זאת הייתה ככה, זה היה ככה כנס הראשון, אני מקווה שאנחנו נמשיך לעשות עוד כנסים. אנחנו נקליט את הכל ונשדר גם כן בערוץ היוטיוב, ותעקבו, תשאלו שאלות, אנחנו מאוד נשמח לענות לכולם. אז תודה לכל האורחים. טל, תודה רבה לך. תודה, דני. תודה לכולם. תודה רבה, תודה לכולם. ביי לכולם. let it hang.